מקומות רבים מאוד עזר. הם בונים את המגרש על השדה של סבא יהודה? הארץ בנו. אם צריך, אני בעצמי אעבוד בשדה. אתה, בחוץ עם העדר. רחוקים ברעיותי גרים. תירס! מה? זאת התשובה שלך, תירס! לראות את סוף הדרך. ועכשיו שתלתי כאן. מה עשית? שתלתי. מי צריך את השדה הזה? אנחנו. תחבק אותי עליה בנשימה חמה עם האדמה. בכל מקרה, אני לא מצליח לבד. אני ואתה נשנה את העולם. עם האצבע. ככה? ככה? ככה! ככה. אז ככה. יופי! כולם. אתה מזכיר לי את סבא יהודה. אם הוא היה רואה אותך, הוא היה מאוד מאוד גאה. אני ואתה נשנה את העולם.